אנחנו פותחים הבוקר את העיתון ואנחנו רואים כותרת: אני מבין מה זה לאבד בית אחרי בחירות 99, סילקו אותנו מהמעון הרשמי ונאלצנו לעבור למלון שרטון פלאזה. רבותיי, רק מי שממומן עשרות שנים על ידי טייקונים יכול להילל שמפנים אותו מבית ראש הממשלה למלון שרטון. בנימין נתניהו, יש לי הצעה בשבילך. נסה פעם לממן את עצמך לבד. נסה פעם להקים עסק קטן ולפרנס כמה משפחות. נסה פעם לשלם משכורות. נסה פעם לנסות להידיין עם הרשויות כדי לקבל אישורים, ונסה פעם לקבל תשלומים מהממשלה כשאתה עושה עבורה שירות כבעל עסק. נסה פעם לייצר הכנסה למדינה, אדוני ראש הממשלה, ולא רק לחיות על חשבונם של אחרים, כי אתה איבדת לגמרי את הצפון. איבדת את זה. רק מי שבמשך שנים מממנים לו את הטיסות שלו, את בתי המלונות שלו, עשירים וטייקונים שמנסים להשפיע על מה שקורה במדינה, יכול להגיד ולהשוות את עצמו לתושבי עמונה, שיש לי איתה מחלוקת פוליטית, אבל באמת הולכים להתפנות מהבית שלהם מהיום למחר, והוא משווה את זה לכך שהוא לא נבחר כראש ממשלה ב-99 והיה צריך לפנות את מעונו, כאשר ברחוב עזה 300 מטר משם יש לו בית אחד ובקיסריה יש לו בית שני. איבדת לחלוטין את הצפון, אדוני. רק מי שהמקורבים שלו והבני דודים שלו והעורכי דין שלו משומנים על ידי חברות נשק, חברות ענק, שכחלק מהעסקאות הגדולות ביותר שהיו פה במדינת ישראל, הם חותכים 5% קופון של עשרות ומאות מיליוני יורו, יכול לאבד לגמרי את הצפון. האם אתה ידעת, אדוני ראש הממשלה, או לא? עוד זה אני מבקש שיעשו בחקירה. 25,000 אנשים במדינת ישראל בשבוע וחצי האחרונים חתמו לנו על הבג"ץ הגדול ביותר במדינת ישראל, לבקש מהיועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה לאור הראיות הקשות של השחיתות בנושא של הצוללות ובנושא ספינות ההגנה. ואני רוצה להגיד לכם, חבר הכנסת מקלב, אני רוצה להגיד לך למה יש פה חשדות גדולות מאוד. בארבע העסקאות הקודמות שהחברה הזאת, טיסנקרופ, עשתה, היו תשלומי שוחד למנהיגים בדרום אפריקה, ביוון ובעוד שתי מדינות. אותם אנשים מעורבים גם הפעם. המספנה שאמורה לבנות את הספינות, שבונה את הספינות בגרמניה, קראו לה The Abu Dhabi מספנה גרופ. שלושה אנשים ישראלים, עורכי דין בכירים, שאני לא אכנס כאן לשמם כי זה תחת חקירה, אני מקווה, ועוד שני אנשים שהיו בשעבר בחיל הים ואיזה מתווך, ביקשו לשנות את שם החברה לג'רמני, עם השם גרמניה במקום השם אבו דאבי. מי הבעלים של החברה הזאת? 90.4% הם בבעלות חברה ששלושת בעלי המניות שלה
הם לבנונים והיא רשומה בביירות. חברה אחרת רשומה באנגליה, שהבעלים שלה הם גם כן לבנונים בביירות. יש עוד בעלים אחד שאני לא אפרט, כי זה באמת כבר מידע שאני מעביר בצינורות הכי שמורים, שזה אדם עם קשרים ברורים גם לחיזבאללה וגם לאיראן. איראן הייתה בעלים של טיסנגרוף ב-25% בעבר, ובאיזשהו שלב אחרי האיחוד היא ירדה ל-8%. ושר הכלכלה האיראני ישב במועצת המנהלים של החברה שבונה לישראל את הצוללות שאמורות לתת מכה נגד התקפה פוטנציאלית גרעינית. שר הכלכלה האיראני בבורד. עכשיו, באיזשהו שלב ביקשו מהם לרדת באחוזים, כי מעל 5% יש לך מה שנקרא information rights, ואתה יכול לקבל כל מידע. אז הם מכרו את חלק מהאחוז שלהם, 2.9%, ב-406 מיליארד יורו. אבל באותו זמן 30 עובדים מטיסנגרופ ואיראנים הקימו חברת בת אחרת בדיסלדורף שהמשיכה לקבל ולהיות חלק מכל התהליך. אני לא אלאה אתכם. כל הדברים האלה הם לא לומר להכניס אתכם לתוך פרטי העסקה, זה להגיד לכם, רבותיי, כשמישהו לא מצליח לעשות את העבודה במספנה פה בישראל, אחרי שהוא מדבר עם יושב ראש ההסתדרות ולא מצליח לעשות את מה שהוא רוצה, אז הוא עושה את זה במספנה שיש לו השפעה גדולה עליה ושהוא יכול לקבוע שיהיה לו חלקים בזה. אני אסביר לכם משהו על הצוללות והספינות. זה כמו נספרסו. כשאתם קונים את המכונה, אז אתם קונים את המכונה, היא יכולה לעלות קצת יותר, קצת פחות. אבל מאיפה נספרסו עושים את הכסף הגדול? מהקפסולות. המספנות זה הקפסולות. צוללת צריכה שירות של עשרות מיליוני יורו בשנה. אותו דבר ספינה. אותו דבר הבנייה הנוספת. רבותיי, אני חייב לומר לכם, אני נפגשתי עם אנשים בכירים בגרמניה בסוף השבוע ועם חוקרים בכירים בגרמניה, ואין להם ספק שיש פה את אחת מעסקאות השחיתות הגדולות ביותר שטיסנגרופ עשתה בשנים האחרונות. ואני מזכיר לכם איך קנו את הצוללות מלכתחילה. הלמוט קול נתן חצי מהמימון לממשלת ישראל על פי בקשת האמריקאים אחרי מלחמת המפרץ. ככה זה התחיל. Government to government. שום מתווכים. באמצע הכניסו מתווכים שהם בני דודים של ראש הממשלה, שהם מקורבים שלו. מי שעשה את ההסכם על הספינות שהיה צריך להיות משרד הביטחון הוצא מהדרך, זה עבר ליועץ המשפטי של המלל, ושם עשו את ההסכם, כי זה תחת ידיו של ראש הממשלה עצמו, של אנשים שמקורבים אליו בתוך משרדו. לכן בוגי יעלון השתגע וצעק ואמר שעוקפים אותו, לא סתם. עכשיו, אני לא יודע אם ראש הממשלה באופן אישי מעורב בשחיתות או שיש עדויות לכך. באמת שאני לא יודע. ואני גם חייב להגיד לכם שאיפה שמעורב העורך דין האישי שלך, אתה לא צריך שיהיה הסכם בינך לבין העורך דין, אתה צריך הבנה. לכן אני גם בספק אם נמצא נייר. אבל אני חייב לומר לכם, אנחנו יושבים בוועדת חוץ וביטחון ובתקציב ועדת הביטחון, אני מסיים, ויש בינינו אמון. אמון. זה לא משנה אם אנחנו קואליציה או אופוזיציה. אנחנו מתווכחים הרבה פעמים על בקשות לעסקאות מאוד גדולות. אנחנו לא תמיד מומחים בתחום הזה,
שזקוקים לנשק אסטרטגי כזה או אחר. תודה רבה. רגע, אנחנו מקשיבים, עוד שני משפטים. אנחנו מקשיבים לגנרלים, לאנשים, אנחנו סומכים עליהם. הם בעצמם אמרו לי, אנחנו לא ידענו. ולכן מה שאנחנו מבקשים בבגץ זה חקירה. כי חקירה תוכל להאיר אור ולנקות את האורבות. וראש הממשלה תתעורר, כי משהו רקוב בממלכת דנמרק שלך. תודה רבה. תודה.